היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז קיבלתי קישוט חדש, גימיק חדש, ומי שנמצאת בתחום כמוני יודעת כמה כיף לקבל קישוטים חדשים. זה מחיה אותי, זה עושה לי כזה כיף בלב להתחיל לשחק עם קישוט חדש. בערך לפני 10 שנים כל הזמן היה גימיקים חדשים וקישוטים חדשים, והיה ממש כיף. בשנים האחרונות יש פחות ופחות דברים חדשים בתחום. אני כל הזמן אומרת לעצמי שלא יפסיקו להמציא, שלא יפסיקו להביא לנו דברים חדשים, כי זה כל הכיף. אז קיבלתי ג'ל עכביש, ג'ל בצבעים של שחור ולבן, והתחלתי לשחק עם זה, וקצת התעצבנתי, אתם תכף תראו בסרטון. יש בו... התחלתי לעבוד עם המנקד והוא מאוד מלכלך, והכמות לא הייתה כמות, ולקחתי על טיפס מאוד ארוך, שבדרך כלל הלקוחות שלנו אין ציפורניים כאלו ארוכות, והחומר לא הספיק לי. בקיצור, התחלתי להתעצבן, וזה לא מה שקורה לי כשאני מקבלת גימיק חדש. הבטחתי לכן, העליתי בסטורי לראשונה לפני כמה ימים באינסטגרם ככה פרומו קטן של הדבר הזה, הבטחתי לכם סקירה מלאה על המוצר. אז בואו נתחיל, אני אראה לכם איך התחלתי, תראו את התסכולים שלי, ולאחר מכן תחזרו אליי. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. זה הג'ל עכביש, יש אותו בשחור ובלבן, וכשאני בהתחלה השתמשתי בו, לקחתי בצורה הזאת ועשיתי ככה ולקחתי, ומאוד לא אהבתי את המסטיק הזה שנדבק שם, כי אל תשכחו שאנחנו לא עושות על טיפסים אלא על הציפורן של הלקוחה. אבל אז גיליתי שנגמר לי הצבע מאוד מאוד מהר, לכן הבנתי שאני צריכה בעצם לסובב את הג'ל על המנקד שאני אקבל יותר חומר ואני אוכל לעבוד איתו. אז שנייה אני אנקה את זה ואני אראה לכן. אז לקחתי ג'ל וסובבתי על המנקד שיהיה יותר חומר. מה זה עכביש? חבל על הזמן. אוקיי, אז אני שמה את המנקד, וזאת הדרך לעבוד איתו בצורה הזאת. אתן יכולות לשחק מה שבא לכן. מה שכן צריך לשים לב שהפסים לא מתאבים לכם, כי אני יכולה להראות לכם למשל דוגמה שעשיתי כשהתחלתי לשחק איתו, ובגלל ששיחקתי פה הרבה הפסים התחילו להתאבות לי. אז לשים לב ומיד להכניס את זה למכונה, לא להשאיר את זה הרבה זמן. עכשיו אני גיליתי שיטה קצת יותר נוחה לי בעבודה. אפשר לעשות את זה עם כפפות, אפשר לעשות את זה בלי כפפות. לי נוח לעשות עם האצבעות, אני פשוט לוקחת באצבע קצת מהג'ל, נפטרת מהקורי עכביש ולוחצת פה עם האגודל, לוחצת ותראו מה אני מקבלת, את זה, ואז אני יכולה לעבוד איתו יותר בקלות ואיך שאני רוצה ובאיזה כיוונים שאני רוצה. ככל שאני ממשיכה, אז קורי עכביש הולכים ונעים, תסתכלו, אני אעשה את זה פה, יותר דקים, יותר יפים. ככל שזה יותר דק, זה יותר יפה. זה כבר מאוד מאוד דק, אני פשוט ממשיכה כדי להראות לכם איך אני עובדת עם זה, בצורה הזאת. עכשיו, על הציפורן של הלקוחה זה קצת קשה לעשות בטכניקה הזאת, אלא אם כן יש לה ציפורן מאוד ארוכה, כי אני לא יכולה לעשות בצורה הזאת כמו שעשיתי על הטיפס. אני אלכלך את האור, תיקחו את זה בחשבון. נכון שאפשר לנקות לה, אבל לא יודעת, בעיניי זה לא מקצועי לשבת ככה ולעשות ללקוחה. אולי בצורה הזאת על ציפורן שהקצה החופשי שלה ארוך, נגיד כמו זאת, ואז זה מאוד מאוד קל לעשות את הקורי עכביש בצורה הזאת. עוד דבר שתיקחו לתשומת הלב, כי כשאתן לוקחות גם ממנקד וגם עם האצבע או עם כפפה כדי להתפטר מהמסטיק הזה, כל הקופסה כאן מתלכלכת. אז תיקחו את זה בחשבון, כי כל פעם צריך באמת לנגב את הקופסה, כי העבודה עם הג'ל הזה היא לא נקייה. נוגעת ומושכת, נוגעת ומושכת בצורה הזאת. אפשר ליצור כל כך הרבה דברים שאין לזה סוף.
תשימו לב להכניס את זה למכונה, כי הצבע ג'ל מתחיל להתרחב ולקבל פסים מאוד מאוד עבים. אתן יכולות לראות, בהתחלה ניסיתי לשחק עם זה ולא אהבתי את התוצאה, כי הפסים היו מאוד מאוד עבים ולא דקים, עד שהבנתי שלא לשים כל כך הרבה ולא לחכות כל כך הרבה זמן, אחרת תסתכלו איך הם מתאבים. זה כאילו לקחתי מכחול ועשיתי, וזאת לא הכוונה שאנחנו רוצות לעשות במשחק. אנחנו רוצות להגיע לפסים מאוד מאוד דקיקים, אז לכן לעשות את הקישוט בזריזות, במהירות, ולא לחכות הרבה, ולהכניס אותו מיד למכונת UV LED. הניסיונות האלו שהתחלתי לנסות, לקחתי טיפסים יותר קטנים והבנתי כבר את הטריקיות שיש בזה ואיך צריך לקחת את זה טוב במנקד, והתחלתי לעבוד על טיפסים יותר קטנים. אז אחרי ששיחקתי עם זה הרבה זמן, אני אראה לכם באמת איך אני עובדת איתו. הטריק הוא באמת לקחת מהג'ל ולסובב אותו על המנקד, על מנת שיהיה חומר, והחומר לא ייגמר לכם באמצע הקישוט. בצורה הזאת אתן רואות, המנקד מלא בג'ל, להיפטר מהמאסטיק, ואז אפשר בעצם להתחיל לעבוד. אז אני אקח טיפס, וכך, אני שמה נקודה, וממנה אני מתחילה לקשט. אפשר לעשות מה שבא לכן. ככל שאתן ממשיכות, אז החוט הופך להיות יותר ויותר דק. בצורה הזאת אפשר לעשות כל כך הרבה דברים עם זה. אתן יכולות לראות שזה לא פשוט לקחת את זה, בגלל שזה כמו מסטיק וזה נדבק, צריך הרבה סבלנות, וגם להיפטר מזה, זה די מלכלך את הקופסה. כי כשאתן יושבות מול לקוחה, אין הרבה זמן להתחיל לשמור גם על הניקיון. אז פה שמתי יותר מדי חומר, ולכן צריך להתחיל עם מעט יותר חומר. אבל כמו שאמרתי, זה די טריקי. צריך הרבה סבלנות בשביל לעבוד עם זה. אז זו צורה די גסה שאני עושה. אני אישית גם אוהבת צורה כזאת. תראו, זה נראה ממש יפה. אפשר לעשות את זה יותר דק ככל שנגמר החומר. וכשמסתיים החומר, אז אתן יכולות יותר דק. גם הדק יפה. בצורה הזאת. וכשנשאר מעט במכחול,
אז אפשר לעשות את הפסים הרבה יותר דקים. כל לחיצה שלי עם המנקד מוציאה יותר חומר. כמו שאתן רואות, זה רק לשחק עם זה איך שאתן רוצות. אתן מאמינות שגמרתי את הקופסה מרוב משחקים? אני נוגעת בעדינות כי אני לא רוצה שיצא הרבה צבע. זאת אומרת שהפס יהיה לי דקיק ולא עבה. ממש בעדינות, משחקים מאוד עדינים עם הג'ל. כמו שאתן רואות, זו התוצאה הסופית. כמובן שאפשר לעשות את זה הרבה יותר יפה, רק היה חשוב לי להראות לכם את תהליך העבודה עם זה. אני עשיתי על הארוכות והתעצבנתי בהתחלה, כי הפסים יצאו לי מאוד עבים, אבל צריך לשבת בסבלנות, וכמובן שככל שהציפורן קטנה, אז החומר על המנקד יישאר לי יותר זמן מאשר על הציפורן הארוכה. זה נחמד, זה גימיק מאוד נחמד. אני חושבת שזה מתאים יותר לחובבות ציפורניים, זה מתאים למי שמתחילה בתחום. אם אתן שואלות אותי, אני לא רואה את עצמי מתעסקת מול לקוחה בג'ל הכביש, כי זה גוזל זמן, זה מאוד מלכלך. כדי להיפטר מהחוט הזה אני צריכה לסובב המון את המנקד וזה מעצבן, במיוחד כשאת בונה ציפורניים שאת עובדת לפי זמנים, וכל עיכוב קטן כזה של קישוט של משהו שאת לא מספיק מיומנת, או משהו שהוא מעכב אותך בעבודה, אני מראש כבר מוותרת עליו. אני זוכרת שיצאו הפיגמנטים והאפקטים לציפורניים, או לגרמה מראה. יצא פיגמנט בגוון שחור. הוא מאמם על הציפורן, אבל אין לכם מושג כמה שהוא מאמם, כמה הוא מלכלך. וכמה שרציתי כל פעם להשתמש בו, במיוחד בעונת החורף, על לק ג'ל שחור, נמנעתי, כאילו הרגשתי שלא, לא, הפעם אני על הלקוחה הזאת, אני אעשה על הלקוחה הבאה. וככה כל החורף פשוט לא נגעתי בו, בגלל הלכלוך. ואני מרגישה שעם הג'ל הכביש זה בדיוק אותו דבר. כשאני לוקחת במנקד, אני צריכה לשים לב שהחומר נמצא על המנקד. ולהתחיל לסובב ולסובב ולסובב, והמשחק הזה, כאילו אם אני רוצה לעשות על כמה ציפורניים, זה גוזל לי זמן. אני כבר יעדיף לקחת את המכחול שלי, מכחול דק, אני לא יודעת אם אתן רואות אותו בגלל התאורה, הוא ממש דק דק דק, ולעשות פסים אני כבר שולטת, אני כבר כמה שנים בתחום, גם אפשר להתאמן, לא צריך להיות כמה שנים. ציפורניים וקישוטים זה מוטוריקה עדינה, ברגע שאתן משתפשפות ועובדות אז הכל בסדר, ואני מעדיפה לקחת אותו עם ג'ל ציור שחור ולעשות במקום כל הטררם הזה. אבל אני חייבת להגיד לכם, אני אהבתי את זה, היה לי כיף עם זה, אבל אם אני אשתמש בזה, לא בטוח. ואם אני אשתמש, מבטיחה לצלם לכם סרטון. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, וכמו תמיד נתראה בסרטונים הבאים.